אחלה. אז תודה רבה, עידן וניצן. קודם כל, כיף להיות פה, לצערי, רק בזום. אני הרבה יותר שמח לראות העיניים של אנשים ולהרגיש את מי שאיתנו. אבל לאור התקופה והנסיבות, זה the best we can do. אני מניח שיש פה חבר'ה שלא היו במפגש הקודם, שעשינו בירושלים לפני, נראה כמו עידנים, אבל בערך חודשיים, 3, משהו כזה. אז אני אגיד 2 מילים עליי ועל שר, וניכנס לעניינים. אז שמי רוברט, אני בעוונותיי מהנדס מזון, ולפני בערך 17 שנה קצת יותר, הקמתי יחד עם שותפתי היקרה וחברתי שרון ראובני, את שר ייעוץ והדרכה. נכון להיום החברה מעסיקה קרוב ל-60 אנשים, ומתמחה בתחומים שקשורים רובם לתחום המזון, מזון ומשקאות, כל העולם התעשייתי של ייצור המזון ומשקאות, הרגולציה של העולמות האלה, הרבה איכות ובטיחות מזון בישראל, קצת בעולם, ואנחנו מתעסקים גם בנושאים שלא קשורים לנושא שלנו היום, של איכות סביבה ובטיחות עובדים, הדרכות, הרצאות וכדומה. עד כאן החלק של הפרופגנדה. על מה נדבר היום וטיפה תאום ציפיות לפני הכל. אז כמו שראיתם בפרסומים, המטרה שלי, שלנו היום, היא בעצם לתת לכם את ה-ABCs של רגולציה, בעיקר לקהילת הפודטק, וכמו שיוזמה לאומית ואקסלרטורים ועידן וניצן שמחים על שיתוף הפעולה, גם אנחנו מאוד גאים בשיתוף פעולה הזה. אנחנו שמחים לעשות את ההדרכות וההכשרות וההרצאות האלה, ושמחים לעבוד עם חברות הפודטק והסטארט-אפים לאחר מכן. אז אני אספר לכם קצת במהלך שלושת השעה הזאת אולי, ונשאיר קצת מקום לשאלות, על רגולציה באופן כללי, ובעיקר אתמקד בשני שווקי יעד, שאני חושב שהם שני שווקי היעד שרבים מכם ומכם בוודאי רוצים לכבוש, נדבר בעיקר על ארצות הברית ועל האיחוד האירופי. ובתוך העולמות האלה אני אתמקד בשני מונחים שאני מניח שחלקכם או רובכם שמעו, אחד novel food, או מזון חדש, כמו שנקרא בארץ, והשני גראס, שזה ראשי תיבות שנדבר עליהם קצת יותר מאוחר, שהם סיווגים של מזונות חדשים בארצות הברית. ונתחיל ונתקדם, תרגישו חופשיים לכתוב שאלות, אני מניח שמשה וחבר'ה של יוזמה לאומית תראו אותם, אם יהיו דברים שתרצו לעצור, אז משה, ניצן, תגידו לי ונעשה ריואנד, כל עוד שומעים ולא שומע מכן, אז אני רץ קדימה בשעתה, ומקווה שיהיה לכם מעניין, ונתחיל. רגע, סליחה, שנייה, רוברט, לפני כן אנחנו נשמח שתעלו את השאלות בצ'אט, ואחרי זה אנחנו ככה נעשה איתם סדר ונעלה את הדברים בצורה מסודרת בסוף. נהדר, אוקיי. אז תראו חברים, אנחנו עוסקים ברגולציה, אני אישית עוסק בתחום שקשור לרגולציה במזון, אני חושב שקרוב ל-15 שנים כבר, ונחשפנו לעבודה עם חברות פודטק בשנים האחרונות, בטח ב4-5 שנים האחרונות, גל שהולך ומתגבר, ואחד הדברים הראשונים שאני רוצה להתחיל איתם זה באמת כמה המלצות או כמה כללי אצבע שחשוב לי להעביר לכם כמסרים מובילים, ולפני שאנחנו נכנסים לתוך הרגולציות ומדברים עליהם קצת, ואני אתחיל. אז הראשון, הכלל אצבע הראשון שאני רוצה לשתף אתכם, ועידן רמז על זה, תראו, הרגולציה כעולם, ואני משוחד, אבל היא עולם מאוד מאוד מעניין, דרך אגב, נשמע מוזר, אני יודע, מאוד יצירתי, אבל גם עולם שעלול לקחת הרבה מאוד זמן, ולצרוך משאבי כסף ניכרים מאוד מכם כיזמים. ותלוי כמובן, תלוי מה אתם עושים, איפה אתם רוצים לשווק, מי קהל היעד שלכם, מה בדיוק המוצר או הטכנולוגיה, או הידע שאתם רוצים בסופו של דבר למכור, אבל לאור העובדה שרגולציה עלולה לקחת זמן ארוך ולצרוך את כל המשאבים האלה,
ההמלצה הראשונה שלנו היא לא לחשוש, ולהתחיל להתעסק בדבר הזה כבר מההתחלה. כשאתם באקסלרטור ומלמדים אתכם לבנות גאנט, ואתם בחממות, אתם לבד, וחושבים איך אני מתקיף את הדבר הזה, דבר אחד הייתי רוצה להימנע ממנו, זה שתחשבו שרגולציה זה עניין טכני, בירוקרטי, מישהו בעולם כבר יעזור לכם להעביר ניירות מימין לשמאל, ויהיה בסדר. ובארץ ובעולם, אגב, כשמדברים על חדשנות ופודטק, מדברים על המוצרים והטכנולוגיות, המון דברים שמאוד מאוד קול ומעניינים וחכמים, ולא מדבר על רגולציה. כי זה איפשהו בבק. ואחד הדברים הראשונים שאני רוצה להגיד לכם, אל תתייחסו לזה ככה. מהרגע הראשון, תכניסו את זה לגן שלכם, ותכניסו את זה לראש של לעסוק בזה מ-day one. הדבר השני, כשאני אומר, תתחילו לעסוק בזה, זה תבנו איזשהו roadmap. תבנו לעצמכם באמצעות יועצים כמונו או אחרים, מפת דרכים, שמתחילה מבכלל הבנת המטריה, הבנת המוצר שלכם, או הטכנולוגיה בעיניים רגולטוריות. רגולציה זו שפה, זאת לא עברית, זאת לא אנגלית, למי שחשב אחרת, זו שפה אחרת. ואתם חייבים לעצמכם, קודם כל להבין מה הסטטוס של המוצר והטכנולוגיה בישראל או בשווקי היעד, ולהתקדם משם. וכשאני אומר מפת דרכים, הכוונה היא איזשהו ריכוז, איזשהו גן של פעילויות, ושלבים ואבני דרך, ולפעמים גם גייטס כאלה ואחרים, מין צמתי החלטה, של אם כך אז כך ואם כך אז אחרת, וברגע שתבנו לכם את הדבר הזה ותדעו לתת לזה הערכות מחיר, שיכולות לנוע בטווח רחב, אבל עדיין תנו לכם איזשהו רמז למה זה כרוך מבחינת זמנים וכסף, תוכלו להתקדם ולדעת מתי ואיך אתם צריכים לעשות בזה. הדבר השלישי שאני ממליץ בחום, הוא לא להניח הנחות, ולא לחשוב שבגלל שעסקתם בתעשיית המזון ואו בגלל שאתם יודעים מה זה שוקולד בישראל, ויודעים מה זה אומר תוסף מזון או תוסף תזונה, ומבינים מה זה 3D printing ממש טוב, אז אתם בטח מבינים לאיזה כיוון אתם הולכים. כמו שאמרתי לכם, זו שפה, ולכן חשוב מאוד מאוד לדעת מראש ולהגדיר מה שאני קורא מי אני ומה אני. האם אתם נובל פוד באירופה או בישראל? האם אתם צריכים להגיש משהו לפני שאתם מתחילים למכור, או אפילו לשלוח דוגמאות לחו"ל? אם כן, מה זה אומר? אם לא, לוודא שלא ונהדר. אבל אל תתמהמהו עם העסק הזה. הדבר הרביעי, לא המצאתם את הגלגל בהרבה מקרים. במוצר שלכם, בטכנולוגיה שלכם, מניח ששותפים פה הרבה מאוד בהחלט ממציאים גלגלים או חלקים של גלגלים, ועושים דברים נפלאים. עדיין העולם הוא גדול, ואני מניח שלחלק מהדברים לפחות, שאתם עושים, יש תקדימים שלפחות מזכירים את עולמות התוכן שלכם. גם אתם מפיקים את החלבון הכי טוב בעולם, לא משנה מה, משריונות של סרטנים, ואף אחד לא עשה את זה לפניכם, אבל הפיקו חלבון ממקורות של בעלי חיים לפניכם, או ממקורות של צמחים לפניכם. אז אתם חייבים לעצמכם ללמוד מניסיונם של אחרים. יש הרבה מידע, ואני לא מדבר על מידע גוגלי, על כתבות בעיתונים וכל מיני דברים מהסוג הזה, מדבר על מידע רגולטורי אמיתי, שאתם יכולים לגשת עליו. יש הרבה מאוד דברים ברגולציה שהם חינמים, רק צריך לדעת, ואני אדבר על זה, לאיפה לגשת, ואתם יכולים להבין מניסיונם של אחרים, א', מי אתם ומה אתם, כמו שאמרתי קודם, וגם איזה תהליך חברות הדומות לכם עברו, אם הם עברו את התהליכים האלה וכבר קיבלו אישורים כאלה ואחרים, כמה זמן זה לקח להם, שלפי חוקי חופש המידע, הרבה פעמים גם הם מפורסמים, ואתם תוכלו באמת לראות מה הם עשו ואיך לבנות אפילו את התיקים בדומה למה שהם עשו. כלל האצבע החמישי, שחשוב לי לומר לכם, זה שאם המענה לשאלה המהותית, מי אני, מה אני,
מפת הדרכים הרגולטורית לא ברורה לכם, היא מכוונת אתכם לכמה מסלולים אפשריים, תבחנו כל מסלול, אל תחשבו פעמיים, תשתמשו באנשים שמבינים, כי זה יחסוך לכם הרבה כאב ראש וכסף בהמשך, ותבראו לעצמכם גם יש כמה מסלולים אפשריים, כלומר, אולי אני בארצות הברית נחשב לגרס, או אולי אני תוסף תזונה, או אולי אני לא יודע, יש לי 2-3 מסלולים אפשריים, תעזרו ותנתחו את המשמעות של כל מסלול כזה, ותתקדמו משם. לכל אחד מהם תבנו איזה roadmap קטן, איזה שהם עלויות או ערכות זמנים, ותדעו איפה אתם חיים. כמובן שלבד הרבה פעמים יהיה לכם קשה להחליט, וכל החלטה כזאת עלולה להיות קריטית להמשך הדרך, ולכן בשלבים האלה תעזרו במומחים, כמו שאתם נעזרים ברואי חשבון, עורכי דין, או רשמי פטנטים, לצורך העניין, ומאוד ברור לכם, שאתם צריכים לבדוק שמשהו דומה לזה לא קיים בעולם, כדי שתוכלו לרשום פטנט, או פנדינג, או פרוביז'נל, או מה שאתם צריכים לעשות, אז אותו דבר כאן. עוד לפני או במקביל, לבחון את המסלול, ולהתעדכן או לקבוע אזימוט על מסלול עיקרי אחד, ולראות מה המשמעויות שלו עבורכם. מ5 קפצנו ל7, אני רואה, נחמד. אוקיי. תראו, אחד הדברים שאני קופץ ל6, וסליחה על הבלבלה, תעבדו במקביל. מה אני מתכוון? כמו שאתם מעדכנים את תהליכי הפיתוח שלכם, והרבה פעמים, ואנחנו שותפים לחברות שהתחילו באיזשהו כיוון מסוים, של הפקה של משהו בדרך מסוימת, תוך כדי למדו לייעל את התהליך, הגיע להם ציוד חדש, מישהו נתן עצה כזאת או אחרת, שינו כיוון. עדיין מהות המוצר אותו דבר, אבל, או, בדרך גיליתם אפליקציות אפילו יותר, אני בטוח שחלקכם שמקשיבים, אומרים לעצמכם, וואי, אם היו יודעים ממה התחלתי, ומה חשבתי במקור לעשות, ואיפה אני נמצא היום, אז על זה אני מדבר. התקנתם תהליכי פיתוח, התקנתם קהל יעד, התקנתם משהו בתהליך שלכם, משהו מהותי כמובן, אז תמשיכו לעדכן את כל מה שרלוונטי לכם. גם את תוכנית מפת הדרכים הרגולטורית, גם את החומרים השיווקיים בהתאם להתפתחויות, ועוד ועוד. אל תניחו שאם בניתם מפת דרכים, אם הבנתם בהתחלה לאן אתם הולכים, אז לא משנה כמה תתפרעו בדרך, המסלול הרגולטורי נשאר יחד איתכם. לא. אז תעבדו במקביל. הדבר האחרון שאני רוצה להגיד לכם בהקשר הזה, תראו, אחד ההנחות, אחת האקסיומות של אנשים באופן כללי, ובטח יזמים, היא שברגע שאני יודע, או קראתי או שמעתי, את הרגולציה הרוחבית בארצות הברית או באיחוד האירופי, אני יודע על מה מדובר. אני מבין את ה-FDA, אמרו לי, סיפרו לי, עשיתי סקר, שילמתי ליועץ, אני יודע על מה מדובר, אני יכול להתקדם בארצות הברית והכל בסדר. אותו דבר באירופה. התשובה היא לא בהכרח. אתם יכולים להגיע למדינות כמו קליפורניה לצורך העניין, ולמצוא שם דברים כמו Proposition 65, ואני בחברה עושה name dropping קטן, שזה איזושהי רגולציה, איזשהו חוק ספציפי למדינת קליפורניה, שמאוד מאוד מקשה על כל מיני דברים שקשורים למזהמים וכל מיני חומרים בלתי רצויים במזון, ודורשים כל מיני בדיקות וכל מיני אמירות ורישום הזהרות על מוצרי מזון ומוצרים שהם לא מזון, שלו הייתם יודעים את זה קודם, יכול להיות שקליפורניה הייתה יורדת לכם משוק היעד בשלב הראשון לפחות, או הייתם נערכים ויודעים איך להתמודד עם מה שקליפורניה ספציפית דורשת, וה-FDA לא דורש. אז אותו דבר באיחוד האירופי, זה שאתם מבינים איך ה-EU עובד, או איזה אישורים אתם צריכים ברמת ה-EU, לא אומר בהכרח שבגרמניה או בהולנד אין איזושהי רגולציה ספציפית שעשויה להקשות עליכם את החיים. אז ידיעת הרגולציה הרוחבית אינה פותרת אתכם מהכרת המדינות הספציפיות, במידה ואתם יודעים. זה good enough להתחלה, זה 80% מהעבודה לפחות, זה בסדר גמור להתחיל ברגולציה רוחבית, רק לשמור ב-back of mind, שאם יש לי מדינות יעד ספציפיות, כי אני מכיר, כי יש לי חברים, כי המשווק שלי המליץ לי, אז תדעו שאתם חייבים להכיר את הרגולציה במדינה הספציפית גם כן.
אז עד כאן הסיפור של, או הכללי אצבע, שרציתי לשתף אתכם בהם, ואני מניח שאם תקפידו על הרצף הזה של תהליכים, שהוא מאוד מאוד לוגי בעיניי, ועושה שכל, זה יקל עליכם את החיים. אז עד כאן טיפים, ובואו ננסה להיכנס פנימה לרגולציות הרלוונטיות בארצות הברית ובאיחוד האירופי. אני אדבר, אני מקווה, בצורה ברורה, אבל שימו לב שיש פה הרבה מידע מאחורי כל שקף. ההרצאה הזאת נועדה לתת לכם את ה-ABCs, אבל אחרי האות C יש הרבה אותיות, עד Z, והן לא כלולות פה. אז קחו את זה בחשבון. אז מתחיל בארצות הברית, והגוף המרכזי, או בעצם שני הגופים המרכזיים, אחד זה FDA, ואת ה-FDA לא צריך להציג, זה הגוף הפדרלי שעוסק ב-Food and Drugs בארצות הברית, למעט מזונות מן החי, או רוב המזונות מן החי, שבהם עוסק ה-USDA, ה-United States Department of Agriculture, משרד החקלאות בארצות הברית, ועליו אנחנו לא נדבר בהרצאה הזאת, אבל ה-FDA וכל המונחים כמו גראס ו-Food Contact Materials ו-Food Additives, וכל שאר הדברים שאתם שומעים ועוסקים בהם, הם תחת הכנפיים של ה-FDA. רוב רובו של המזון והטכנולוגיות. ה-FDA הוא הבעל בית, הוא הכותב, הוא המעדכן של ה-CFR. ה-CFR הוא ה-Code of Federal Regulations, בעצם ספר התקנות של ארצות הברית. זמין לכם באינטרנט. אנחנו רק צריכים לגשת לעותק העדכני. העותק הזה מתעדכן כל הזמן. הוא חופשי לגמרי, אבל הוא מתעדכן. כשתעשו חיפוש על 21 CFR Food, אתם עלולים להגיע לא לעותק העדכני, אתם חייבים לראות עותק של לפני מספר ימים, שבוע, שבועיים, אם אתם רואים משהו מ-2019, לא רלוונטי. כל עוד אתם בפרק הנכון, אתם כבר בסדר. בתוך ה-21 CFR, שעושה גם במזון, גם בתרופות, הפרק הרלוונטי לכם, לשיחה שלנו היום, זה 21 CFR, חלק 170. הוא מתעסק במה שנקרא בארצות הברית Food Additives, או בישראל נקרא תוספי מזון, אבל ההגדרה של ה-FDA לתוספי מזון היא הרבה יותר רחבה. ה-Food Additives, הפרק הזה ב-21 CFR, עושה גם בתוספי מזון, אבל גם בצבעי מאכל, וגם בחומרים אחרים שנקראים FCNs, Food Contact Materials, שלכל אחד מהם יש גם מסלול אישור משלו. אז אתם תגלו רגולציה מפורטת, ויש שם פרקים ותתי פרקים והפניות, כמקובל ברגולציה סבוך, שמכילה גם וגם וכאן. אני אומר לכם את זה כי הרבה פעמים נוטים לחשוב שאם הכותרת היא Food Additives, אז זה בטח תוספי מזון, כל ה-E-נאמברים למיניהם, כפי שמוכר בישראל ובאירופה, לא רלוונטי. כי אני רוצה בכלל ללמוד על גראס, כי אני פודטק ואני רוצה להתקדם לשם. אז לא לעשות את הטעות. סעיף בתוך ה-170, 21 סעיף פרק 170, סעיף 3, עוסק במסלול הגראס. גראס, ראשי תיבות, מניח שהרבה מכם מכירים, Generally Recognized as Safe. מה שזה אומר, מה שזה מכיל, זה בעצם אסופה של קריטריונים, שנועדו לתת לכם את הבסיס לאישור החומר שלכם, המוצר שלכם, הטכנולוגיה שלכם, כגראס. אז מה בעצם גראס? מה זה T-גראס? ולמה בכלל להתעסק בזה? ברגע שמוצר מוכר כבטוח לצריכה, שזה הדבר הראשון במעלה שמעניין כל רגולטור בכל מקום בעולם, האם המוצר הוא בטוח? האם הוא לא גורם נזק? לפני שמתעסקים במה הוא מועיל, האם הוא אפקטיבי, כל מיני דברים שאני מניח שהם ליבת הפיתוח שלכם. להוכיח שזה עובד, להוכיח שזה טוב יותר, או לא טוב פחות ממשהו אחר שקיים בשוק. הדבר הראשון שאתם צריכים להוכיח ל-FDA, וקודם כל לעצמכם, זה שזה בטוח לצריכה או בטוח לשימוש. אז הקריטריונים וכל הסיפור הזה של הגראס נועד להקל עליכם. כי ברגע שאתם הולכים בנתיב של הגראס ובונים T-גראס שמכיל 7 חלקים,
ומכיל בתוך חשיבת חלקים, חלקים מאוד מאוד מקצועיים ומדעיים, שמביאים למסקנה בסופו של דבר שהמוצר שלכם הוא בטוח. אתם מקלים על עצמכם בהמשך. לגראס יש שתי אופציות. יש גראס שהוא self-affirmed, משהו, איזשהו תיק שאתם בונים לעצמכם, לא צריכים להגיש אותו ל-FDA, לא צריכים להגיש אותו לאף אחד אחר. אתם בונים את התיק הזה, את כל העדות המקצועית והמדעית, שנוסחת בכם ביטחון שהמוצר שלכם בטוח, ושמים מדגרה. אופציה אחרת שלכם, שהיא וולונטרית לגמרי, זה לשתף את ה-FDA, לבנות את כל התיק המקצועי והמדעי הזה, ולשלוח אותו לעיון ה-FDA. אז איך מחליטים? ההחלטה היא בבסיסה, אני אפתיע אולי חלק מכם, שיווקית. אם אני מגיש את התיק לעיון ה-FDA, אני יכול לומר אחר כך, בהנחה שה-FDA יבוא ויגיד, אין לי עוד שאלות, מה שכתבתם ברור, אתם תוכלו לבוא ולהגיד, אוקיי, המוצר הזה עבר, או הטכנולוגיה הזאת עברה עין של ה-FDA. ה-FDA, בניגוד למה שרואים הרבה באתרי אינטרנט ועל מוצרים, FDA approved, או approved by the FDA, או אנשים מדברים איתכם ואומרים לכם, המוצר שלי אושר כגראס על ידי FDA, אין כזה דבר. ה-FDA לא מאשר לעולם שום דבר. ה-FDA, סליחה, בעולמות של הגראס, מאשר דברים אחרים. בעולמות של הגראס הוא לא מאשר, המקסימום שתוכלו לקבל, זה מכתב שנקרא No Questions Letter. כלומר, ל-FDA, בעת הזאת, אין יותר שאלות אליכם. הכל ברור, הכל מובן. באמצע יכול להיות שהוא ישאל שאלות, יבקש הבהרות, יאמר לכם שמה שהגשתם לא עומד בציפיות שלו, ואתם צריכים לעבוד על זה יותר, אבל זה המקסימום שתוכלו לקבל. ה-worst case scenario זה ש-FDA אומר לכם, על בסיס מה שהגשתם, אתם לא יכולים לקבל גראס. אז ככל שאתם באים מוכנים יותר לאירוע הזה, כן ייטב. אנשים שתעבדו איתם, משקיעים, צרכנים, תעשייה, זו שאלה בארצות הברית שהיא מאוד רלוונטית. האם אתם גראס? כי גראס אומר שפאנל של מומחים, ויש אגב לכל מה שאני אומר, כל באינטרנט תוכלו למצוא את זה, פאנל של מומחים, פאנל רב-תחומי של מומחים, בדק את החומרים שלכם, ומצא שהמוצר על בסיס מאמרים מדעיים מוכרים, לא על בסיס בדיקות שעשיתם לבד במעבדה, או לא רק על בסיס זה, לא רק על בסיס מחקרים שהפרופסור או הדוקטור שאתם עובדים איתו, או אתם בעצמכם, הגיע למסקנה הזאת, אלא על בסיס מחקרים ופרסומים מדעיים מוכרים, שעברו peer review, ירחונים מוכרים, לאו דווקא איזשהו מחקרון קטן שנעשה על 7 חולים או על 7 אנשים איפשהו. על בסיס כל הבדיקות האלה והחומר המדעי והמקצועי שמופיע בתיק הגראס, אתם סייף. זאת נקודת כניסה עבורכם, מעבר לשקט הנפשי שתיק הזה נותן לכם, זה נקודת כניסה עבורכם לכל משקיע, לכל תעשייה, ובלעדי זה יקשה עליכם מאוד להתקדם. תיק גראס כזה או פעילות כזאת שמובילה אתכם למסקנה שאתם בטוחים, זה משהו שלוקח לא מעט זמן. איסוף החומר המדעי, הדיונים בפאנל המקצועי, ה-back and forth, הפינג פונג הזה עם ה-FDA, אם הגשתם, או הפינג פונג עם המומחים מטעמכם שתגייסו, לוקח בין חודשים לבין שנה פלוס. אתם תוכלו לגשת ותקלידו בגוגל, Grass Notice Inventory, יש לכם את זה בשקף, אתם תגיעו לאיזשהו אתר שמכיל את כל הגשות הגראס, נדמה לי מ-1998 והלאה, מאז שהרגולציה הזאת קיימת, ותוכלו לראות מי הגיש, מה הגישו, תוכלו להיכנס בלינק שיש שם לכל אחת מההגשות. החומר הזה הוא ציבורי, למעט כל מיני מחיקות של propriety, זאת אומרת, אם מישהו אמר שיש לו IP על משהו, ויש לו זכות קניין, וזה סודי, וזה יפגע בו, מוחקים, אבל בשוליים, הרוב שם. אתם תוכלו לראות את תגובות ה-FDA ב-Grass Notice Inventory. אתם תוכלו לחפש דברים, ואני מחזיר אתכם לצעדים הראשונים שהמלצתי לכם לעשות, תוכלו לחפש דברים דומים לשלכם. אם אתם מפיקים חלבון מחומוס, ויש חברות בארץ, כמה כאלה, שעושות את זה, תקלידו חומוס, תראו מה תגלו. מניח, אם, לא הקלטתי ביומיים האחרונים, אבל צ'יקפי לא תמצאו. זה כבר אומר משהו. זאת אומרת דברים טובים, וואלה, יש לי משהו פה אולי ביד שאין אף אחד אחר. מצד שני, אין לכם איפה ללמוד. מצד שני, אתם חלבון.
חלבון יש בגראס נוטיס כל מיני. תנסו, תקלידו פרוטאין, תקלידו פי פרוטאין, תקלידו פרוטאינס מצמחים אחרים, אם אתם בענייני הפקת חלבון מצמחים. ותלמדו מה הם הגישו, איזה חומרים, איזה סוג מחקרים, איזה אנשים הגישו להם את זה, זה גם חשוב. אז יש המון מידע שאפשר ללמוד בעולמות האלה. האורך הזמן שלוקח לבנות גראס, ושוב מאוד מאוד, אני מסתכן פה, כי מאוד מאוד משנה מה אתם עושים, באמת לוקח לפחות חצי שנה, אם אתם מגישים ועוד מצפים לתגובה מ-FDA, והרבה פעמים לוקח מעל לשנה. אין כזה דבר לבנות, גם גראס בתוככם, לבנות גראס תוך שבוע, שבועיים, גם זה תיק שאתם לא מגישים, מה שנקרא self-affirm. ואמרתי לכם, מותר לכם לעשות כזה דבר. הוא ייקח לכם חודשים, ואם פועלים לפי הגיידלנס של ה-FDA, וזה במקרה הטוב. אז אתם מבינים, אם אני חוזר לעניין של הרגולטורי רודמפ, שאתם חייבים להתחיל לעסוק בזה, חייבים להבין אם אתם עומדים בקריטריונים של הגראס, אם לא, מה זה אומר, ולהתקדם משם. מבחינת עלויות, ברורים ראשונים של האם אני בכלל יכול לקבל אישור גראס, מה אני צריך לעשות וכו' וכו' וכו', מניח $אלפי בודדים. לרשום גראס מול ה-FDA, אנחנו כבר, it's a whole new ball game, ושם אנחנו מדברים על עשרות $אלפי, and the sky is the limit, גם למאות אלפים, תלוי מה אתם עושים. ככל שאתם יותר נובל, ככל שאתם עושים משהו יותר מאתגר, אתם לוקחים איזשהו רקמה, ועושים לא רק מגדלים ממנה כל מיני דברים, אלא אתם עושים גם 3D printing, או את עולמות ה-cultured meat, הבשר המתורבת, או דברים מהסוג הזה, הרבה מאוד כסף יש לשפוך על הרגולציה, שנים קדימה, כדי לקבל אישורים, ושוב, תלוי מי עשה לפניכם, מה עשו לפניכם, וזאת הדרך להיכנס לשוק האמריקאי, אם אתם בכלל בקריטריונים של גראס, ואם המוצר שלכם בכלל דורש רישום של גראס. כי יכול להיות, מחזור אתכם שוב לכללי האצבע של תחילת ההרצאה, שאתם לא צריכים את זה, יכול להיות שאתם משהו אחר שלא דורש גראס, יכול להיות שאתם food contact material, ואתם צריכים ללכת למסלול אחר, יכול להיות שאתם בכלל לא דורשים הגשה. כי אמנם אתם חדשניים במשהו שאתם עושים, אבל החדשנות היא לא עולה עד כדי צורך בגראס. אז העולם הזה הוא עולם סבוך, ואני מקווה שנתתי לכם איזשהו מושג על מה זה אומר, ועל עלויות ולוחות זמנים. שאלות אחר כך. עובר לאירופה במעבר חד. באירופה העולם מתנהג קצת אחרת, אני מניח שלא מפתיע אתכם. קודם כל, אם בארצות הברית המונח נובל פוד, או מזון חדש שמוכר גם בארץ, בארצות הברית אין כזה דבר. אין הגדרה של נובל פוד. הגראס זה הדבר הכי קרוב לנובל פוד שיש. הרגולציות של נובל פוד באירופה התחילו ב-1997, ומאז כל מזון שנצרך, או כל טכנולוגיה שהייתה קיימת לפני 1997, 15 למאי 1997 אפילו למען הדיוק, לא נחשבת נובל. אם אתם עושים משהו שכבר היה מאז, אני מניח שזה לא העניין של המאזינים או הצופים בהרצאה הזאת, הוא לא נובל. כל סוגי המזון האחרים, שהם חדשים, הם לא היו אז, הם קודם כל חשודים כנובל. באירופה יש הגדרה מאוד מאוד משמעותית, מאוד מאוד מפורטת יחסית, למה זה נובל פוד. החל ממזונות שעברו הנדסה גנטית, החל ממזונות שעברו שינוי בהרכב הגנטי שלהם, בודדו או מכילות או הופקו ממיקרואורגניזמים, עצות, פטריות, מקור מינרלי, צמחים, חלקי צמחים וכו' וכו' וכו', ובתנאי שלא נעשו או לא היו בשימוש לפני 1997, מראש חשודים כנובל פוד. בדומה אגב, בארצות הברית לא אמרתי, אבל הגראס שכולם מדברים עליו, גם לא יש איזשהו תאריך. זה הולך לשנות ה-60 של המאה הקודמת. הגראס הומצא בסביבות 1958,
וגם שם יש איזשהו דדליין, כל מה שמעל 58, כמו שלפני 58 באירופה, 97. אז ההחלטה, האם אתם נובל פוד באירופה, מתחילה מההגדרות. אז אם דיברתי על מזונות כמו GMO, אז הרגולציה האירופאית מדברת גם על ננו-מטריאלס, כל מיני מזונות שיש להם ננו בתוכם, מדברת על בשר מתורבת ספציפית, מדברת על כל מיני מזונות או רכיבים שהיו בשימוש, למשל, בפארמה או בתוספי תזונה, ומעולם לא היו בשימוש במזון, ניפול תחת הגדרה של נובל פוד, כנראה. כל מיני טכנולוגיות, לא דווקא מזון או רכיב במזון, טכנולוגיה. איזשהו פילטר לנקות מים, שיש לו כל מיני יכולות כאלה ואחרות, שלצורך העניין לא קיים בעולם, ואתם ממציאים אותו ברגעים אלה, והחדשנות היא בחומרים, שהפילטר הזה מורכב ממנו בחומרי המבנה, או בתהליכים שהוא מייצר, או במה שהוא יודע לספוח, וכו' וכו' וכו'. כנראה שאתם נופלים בהגדרת הנובל פוד. ההגדרה הזאת של נובל פוד באירופה, ואגב, דומה מאוד בישראל, מחריגה קטגוריות שלמות שלא יהיו נובל, הם יהיו משהו אחר. אתם זוכרים, בגרס, אמרתי לכם, יש דברים כמו תוספי מזון, תוספי תזונה, חומרים שבאים במגע עם מזון, שהם לא יכולים להיות גרס, פשוט כי יש להם רגולציה אחרת, אותו דבר באירופה. אם אתם לא נובל פוד, אז אתם משהו אחר, אנזימים, תוספים למיניהם, חומרי טעם וריח, מיצויים, ממסים, כל מיני דברים מהסוג הזה, ויש רשימה באמת מפורטת ברגולציה האירופאית, הם לא יהיו נובל פוד. פשוט כי יש להם רגולציה אחרת, לא בגלל שאתם רשאים לשווק אותם ככה לשוק אוטומטי. אם אתם לא בטוחים, הרגולציה האירופאית, שאגב נכנסה, היא מתעדכנת והיא נכנסה, החדשה ביותר נכנסה לתוקף בינואר 2018, מכילה הגדרה וגם מכילה את המנגנון. כמו בגרס, שאומרים לכם מה זה גרס, מה מכילתי גרס, איך לבנות אותו וכו' וכו' וכו'. באירופה אותו דבר. אתם מקבלים תהליך מסודר ברגולציה, שאומר לכם איך ללכת צעד אחרי צעד. אם אתם לא בטוחים, אם אתם נופלים תחת נובל פוד, האיחוד האירופי מחייב אתכם להתייעץ. אתם יכולים לפנות למדינה מסוימת, בתוך האיחוד האירופי, לרגולטורים, למשרד הבריאות הרלוונטי באותה מדינה, ולהגיד, זה החומר על המוצר שלי, או הטכנולוגיה שלי, זה מה שאני מתכוון לעשות, האם אני נופל תחת ההגדרה של נובל? אופציה אחרת, זה לפנות ישירות לבריסל, בלגיה, זה המטה של ה-EU, ושם לפנות ישירות למקור, משהו כמו, אם אתם מכירים, מטה שירות המזון במדינת ישראל, ברחוב הארבעה בתל אביב, אותו דבר בבריסל. אז או דרך מדינה מסוימת שחברה באיחוד, או ישירות למטה, אתם פונים ושואלים. וכאן מתחיל שעון החול. מאחר וזאת האחריות שלכם להחליט אם אתם נובל פוד או לא, ואתם אסור לכם לשווק את המוצר שלכם או את הטכנולוגיה שלכם בשוק האירופי, מבלי לדעת אם אתם נובל או לא, ואתם לא רוצים לטעות. יש מנגנון. לוח הזמנים, 4 חודשים לקבל תשובה. אבל מותר לאיחוד האירופי להאריך את 4 חודשים בעוד 4 חודשים. ושימו לב, אתם עוד לא בתהליך, אתם רק מבררים אם אתם נופלים ברגולציה של מזון חדש. וכבר אנחנו מדברים בין 4 ל-8 חודשים. נניח שאתם יודעים באמצעות יועצים, לבד, החלטתם שאתם נובל פוד. אתם צריכים להתחיל תהליך של רישום נובל פוד. אתם צריכים לפנות ל-European Commission, דרך מדינה מסוימת, ישירות בבריסל, יש לזה תהליך מוגדר, ואז מתחיל תהליך שהשלב הראשון שלו, אחרי שהגשתם את ה-notification זה נקרא, ובניתם תיק יפה, עם חומרים שהרגולציה האירופאית מחייבת אתכם, תופתעו לשמוע שגם הם מדברים על safety first, גם אותם מעניין קודם כל לראות שהמזון הוא התהליך בטוח, וואנס הגשתם תיק, זה נקרא דוסיי, תיק שהוא רובו ככולו חומר מדעי ומקצועי שמסביר את המוצר, את הטכנולוגיה, ומבטיח שהיא בטוחה, שוב, על בסיס ניסיונות, מאמרים וכו' וכו' וכו', שמראים שהמוצר שלכם בעצמו לא מכיל שום דבר מזיק, לא יוצר תגובות ביניים, לא מייצר תוצרי לוואי לא ידועים, או ידועים כבעייתיים. האיחוד האירופי פונה, אם הוא
שרוצה בכך, פונה ל-EFSA, ל-European Food Safety Authority, לרשות בטיחות המזון האירופאית. זה השלב הראשון שבדרך כלל קורה מניסיוננו. ה-EFSA, מי ששמע עליהם, רשות בטיחות המזון האירופאית, היא גוף יועץ למוסדות האירופאים, והם אלה שישאלו אתכם שאלות בהקשר של safety. בהנחה שאתם עוברים את השלב הזה, שיכול להימשך בין 4 ל-8 חודשים, אתם מתקדמים בתהליך הלאה. לקצר לכם את העניין, ואני מניח שאתם סופרים את החודשים. תהליך רישום של נובל פוד באירופה, מניסיון שלנו, לא נמשך פחות משנה, הממוצע נע בין 1.5 לשנתיים. חוזר לתחילת הדרך, מבטיח שזו פעם האחרונה שאני אומר את המשפט הזה, לוקח אותי לשקף הראשון, לכן ההמלצה החמה מאוד של עידן ושלי, תתחילו עם זה מהר. תבררו אם אתם נובל פוד, תבררו את גראס, תבררו מה המסלול הרגולטורי המתאים לכם, כי יש לכם הרבה מאוד זמן לעבוד עליו, ואתם לא תוכלו להשיק את המוצר שלכם ואתם תתקעו עם זה, או מול משקיע, או מול חברת מזון גדולה ורצינית שתרצו לעשות בה ניסיונות וניסויים, שיסכימו לתת לכם שטח רצפת, הפיילוט שלהם, whatever, אבל הם ירצו לדעת שאתם בסדר, שאתם סייף, אתם לא תסכנו את המוצרים שלהם, את הקווים שלהם וכו' וכו' וכו'. גם פה, גם באירופה כמו בארצות הברית, הנובל פוד קטלוג של האיחוד האירופאי וה-Union List של נובל פודס מכיל ממש רשימות מדוקדקות של מי נרשם כנובל פוד, תוכלו לשים לב וללמוד מה אחרים עשו, כדי לקצר לכם ולהוזיל לכם עלויות. תשתמשו בחומרים האלה, וקישורים תוכלו לקבל בהמשך מאיתנו מאחרים. אני לא אתעכב על ישראל, גם אני מקבל פה איתותים נואשים ממשה, שאני צריך להתחיל לסיים. אז על ישראל בשתי מילים. מזון חדש בישראל זו בעצם העתקה של הרגולציה באיחוד האירופי. עשינו copy-paste, לא תמיד מוצלח, קצת היינו בדרך, אבל ההגדרה של מזון חדש בישראל דומה מאוד לרגולציה האירופאית. בישראל הרגולציה היא יחסית חדשה, היא מ-2006, לכן כל מזון, כל תהליך, כל טכנולוגיה שהייתה בשימוש נרחב, שגם על זה אפשר לייחד הרצאה, מה זה שימוש נרחב, בישראל לפני 2006, לא תחשב כמזון חדש. מאז 2006 נרשמו, אם אינני טועה, 34 מזונות חדשים בישראל. אני מאוד גאה על זה שהחבר'ה שלי היו שותפים לבערך שליש מתוך המזונות החדשים שנרשמו בישראל, מול שירות המזון הארצי. חלקם על בסיס רישומים באירופה, ארצות הברית, קנדה, ניו זילנד, אוסטרליה, מקומות שבהם הרגולציה מפותחת ומשרד הבריאות מכיר בהם, משרד הבריאות בישראל מכיר בהם. לוח הזמנים בישראל המובטח, פורמלית, אם יש לכם 2 אישורים רגולטוריים מחול, כלומר, גראס בארצות הברית ונובל פוד באירופה לצורך העניין, חצי שנה בערך. אם לא, כלומר, זה משהו שהוא לגמרי חדש, לפחות שנה. אז גם אתם אומרים, ישראל תהיה הבטה סייט שלי, אני אתחיל מישראל בקטן, זה גם יהיה יותר זול, נכון, אבל תלוי כמה אתם קרובים למשהו שנעשה בעולם, תלוי איזה עדויות אתם יכולים להביא מהעולם, ואז בתיק מסודר, שגם לא יש הגדרות בישראל, מגישים לשירות המזון הארצי, ומקווים לטוב. מניסיוננו, בין חצי שנה לשנה במקרים הקלים, שנה ויותר במקרים היותר סבוכים. חברים, אני חושב שבזאת נתתי ממש את ה-ABC. מקווה שהסברתי והבהרתי מה זה גראס בארצות הברית, לעומת נובל פוד באירופה, ועל הדמיון של הנובל פוד באירופה למזון חדש בישראל. מבחינת העזרה שאנחנו יכולים להגיש, אני, כמי שהקים את תחום הרגולציה בשר, וכמי שמרצה גם בטכניון, גם באודראודה, גם במקומות אחרים לרגולציה במזון, למדתי דבר אחד חשוב. אין תחליף למה שנקרא boots on the ground, ככה האמריקאים קוראים לזה. לכן אנחנו עובדים בנטוורקינג מאוד מאוד רחב של מומחים, אם זה עורכי דין שעוסקים במזון, נקרא food lawyers, אם זה חברות רגולציה דומות לנו בעולם, בעשרות מקומות, כי אני מאמין שכמו שאנחנו רואים את עצמנו בשר,
כמומחים לרגולציה בישראל, בסוף חייבים את הקישור למומחים הנכונים במדינות היעד, שיאפשרו יחד איתנו לבנות את התיק הנכון, היעיל, באופן המהיר ביותר ובמחיר הטוב ביותר, כדי לא להסתבך עם כל מיני דברים תיאורטיים שקורים באינטרנט, כי תזכרו, כל שלב בדרך, טעינו, קיבלנו שאלות עם ה-FDA, עם האיחוד האירופי, כל דבר כזה הופך את שון החול, כל הלוחות זמנים שדיברתי עליהם מתאפסים, הכל מתחיל מחדש, ואתם בוודאי כסטארט-אפים וכחברות פודטק, אלו מכם שהם סטארט-אפים וחברות פודטק, מבינים היטב את המשמעות של לא לעמוד בטיילם שהגדרנו, לא לעמוד בתקציבים, עד שגייסנו כסף, סבב ראשון, סבב שני, הבטחנו הבטחות, התחלנו כבר בגיוס המונים, בגיוס משקיעים, whatever עשינו, ופתאום להיתקע עם משהו רגולטורי, אם מבחינת עלויות, אם מבחינת לוחות זמנים, יכול להוביל את כל העסק למקום לא טוב, עד כדי לאפס את שוויו. אז אל תפחדו, רק תתחילו להתעסק בזה. זה לא חייב לעלות לכם הרבה כסף בשלבים ראשונים, ותלוי איך עושים את זה. ככל שתעשו את זה מהר יותר ונכון יותר, כן ייטב. זהו, אלה ABCs שלי, וזמין לשאלות. עלו פה כבר כמה שאלות, אחת ספציפית לגבי פיתוח מוצר לאיתור חרקים בירקות עליים. שואל אודי, האם הוא נדרש לאיזושהי רגולציה ספציפית בנושא? וואו, טוב, לא עשיתי את זה בתיאום ציפיות. עידן, עכשיו אני רואה אותך. אני רואה את הצחוק. חברים, שאלות מאוד מאוד ספציפיות כאלה, תשאלו אותי באופליין, אני אנסה לחשוב ולענות. בגדול, זה לא משהו שה-FDA יעסוק בו, זה משהו ששייך ל-USDA, אם אתם מדברים על ארצות הברית. אני מניח שלכל דבר כמעט, וזו אמירה כללית מאוד, יש רגולציות רלוונטיות. אם המטרה היא רק לאתר חרקים, כן, לאתר חרקים בגידולים חקלאיים, אז המון שאלות עולות בראש. זה משהו שנוגע בצמח, לא נוגע בצמח, משפיע על איכשהו, על האדמה, תנאי הגידול וכולי. מה המכשיר? אחד הדברים שלמדנו מעבודה עם סטארט-אפים, זה שצריך מאוד מאוד לדייק את הצורך, את הקהל יעד, את שוק היעד. בעבר נהגנו לבאס לא מעט סטארט-אפים, כי שאלו אותנו שאלות, אנחנו אנשים טובים, ענינו. והרבה פעמים שמענו תגובות, לא, אבל זה לא עוזר לי, אני צריך לשווק ובכלל, כבר מאז שאלתי, שיניתי, ולמדנו שאנחנו צריכים בעצם לשבת לשיחה צפופה, להבין טוב מה הטכנולוגיה, מה באמת עושים, מה אתם כבר יודעים היום, מה עולה לכם בראש השלב הבא, איזה אפליקציות עוד אתם חושבים שאתם רוצים, ממה נכון לכם להתחיל, יכול לעזור לכם גם בחשיבה הזאת, כדי שבסופו של דבר נדע לתת לכם את הערך. חוזר לשאלה על החרקים, שאלו אותי אחר כך. שאלה נוספת שעלתה זה האם תוכל להסביר בכמה מילים על GMP. כן, GMP או Good Manufacturing Process, תלוי איפה בעולם, התחיל מישראל, דווקא בגלל שאנחנו שונים ונתקדם לארצות הברית ולאירופה. ה-GMP בארץ בעצם דורש עמידה בדרישות של איכות ובטיחות מזון. זה אומר שצריכות להיות לכם מערכות, דוגמת ISO 9000 לניהול איכות, ASAP, או מערכת דומה לה, FSSC 22000, ISO 22000, BRC, IFS, המון כותרות בתחומים האלה, המון תקעים, סקימס כאלה ואחרים. אז אתם צריכים שיהיה לכם גם וגם. אתם צריכים לעבור איזשהו מבדק תברואה, מבדק של תשתיות ותברואת המפעל או האתר שלכם, להשיג טכנולוג מזון ולעבוד עם מעבדה מוסמכת, מוכרת. זה ישראל. עכשיו, לפודטק, תלוי באיזה שלב אתם נמצאים. אם אתם נמצאים בשלב מאוד מאוד ראשוני של פיתוח, הייתי אומר כמעט לא רלוונטי. מה שאתם מכירים כ-GMP של תרופות, פה הוא לא רלוונטי. אם אתם הולכים לעולמות, מראש יודעים שהולכים לעולמות שחייבים GMP לצורך ייצור שלהם בישראל, שהם בגדול 4 עולמות היום. מזון ללא גלוטן, תוספי תזונה,
מזון לתינוקות ומזון מן החי, הבשר, דגים, דברים מסוג זה, דורשים, בשר, דגים עדיין לא, דורשים GMP, ולכן אתם בעולמות האלה, ואתם כבר בשלבים מתקדמים ומתכוונים לייצר, חשוב שתעמדו. באירופה GMP עוסק בעיקר בתנאי ייצור נאותים, מתעסק בתשתיות המפעל, תהליכי ייצור, תזרים ייצור, ניקיון, תברואה, ציוד שבא במגע עם מזון, מחומרים מתאימים, דברים מהסוג הזה. כלומר, הפן של את מי אתם מעסיקים, איזואים, הסאפים, דברים מהסוג הזה, פחות. ישראל לקחה לעצמה הגדרה משלה, ציון תצא תורה כידוע, באירופה זה קצת שונה. בארצות הברית, בדומה לאירופה אגב, ואני לא מדבר על GMP לתרופות, ואני לא מדבר על ה-CGMP, שמי שמתעסק בתרופות מכיר, הוא סוג של היבריד, הוא מדבר בעיקר על תשתיות תברואה, דברים מהסוג הזה, דברים פיזיים. יש שם גם תהליכים, יש שם גם כל מיני guidance to industry, כל מיני קווים מנחים לתעשייה שמדברים על בדיקות מיקרו של משטחים וידיים וציוד ודברים מהסוג הזה. אבל אם אתם מבינים, כולם סביב אותם עולמות תוכן. תנאי ייצור נאותים שמתחילים תמיד מתשתיות פיזיות וציוד וחומרים וספקים ועוד כל מיני דברים מהסוג הזה. אוקיי. שאלה נוספת, האם במשקאות קלים הרגולציה העולמית היא לרמת סוכר בלבד? ממש לא. גם בישראל וגם בעולם, ושוב, תלוי איפה אתם נמצאים, יש תקנים, בארצות הברית לצורך העניין, זה נקרא Standard of Identity, כלומר איזשהו תקן, שמכיל דרישות למשקאות קלים, מבדיל במשקאות קלים מוגזים, לא מוגזים. ההגדרות של משקה קל לארצות הברית וישראל ואירופה שונים קצת, צריך להכיר כל יעד. בישראל יש תקן רשמי או רשמי חלקית, שמדבר על משקאות קלים, וכך גם באירופה. בקיצור, ממש לא רק סוכר. ליצמן, שר הבריאות לשעבר, שהתניע מהלך של מלחמה בכל מה שדומה לחברה גדולה שמייצרת משקאות קלים בצבע שחור מוגז, עם הרבה סוכר, הוא התחבר בעצם לטרנד עולמי שמדבר על הפחתת סוכר וכל הסימונים האדומים שאימצנו וכו' וכו' וכו'. הסוכר זה ביג אישו וזה ביג נו-נו, גם בארץ, גם במדינות אחרות, אבל הרגולציה ממש לא עוסקת רק בסוכר. אוקיי. שאל אותנו אילון, האם במכשירים להכנת מזון יש הגבלה על מעבר של מזון בצינורות? האם תוכל לפרט מעט? אני לא חושבת שהבנו כל כך את השאלה. אילון, אתה יכול להוריד את עצמך אולי מהשטק ולהסביר למה התכוונת? כן. השאלה היא בעצם איזה רגולציות, אם יש, לגבי מעבר בצינורות מבחינת ההתפתחות של, נגיד, חיידקים או מיקרואורגניזמים, אם יש איזשהו משהו כזה שידוע לך, ואם אתה יכול לפרט. אוקיי. תראה, הרגולציות שונות בדעתי הן בעצם בדבר שתיים. אחת, יש רגולציות באירופה ובארצות הברית, בישראל יש אמירה כללית, פחות רגולציה, לגבי החומרים עצמם, מהם צנרות וציוד למזון עשויות. זה אחד. שתיים, יש רגולציות על מה נכנס ומה יוצא בצינורות האלה. שלוש, יש הרבה גיידנס והרבה ידע על העולמות של ביופילם שנוצרים בצנרות, ועל דרכים לטפל בביופילם שנוצר בצינורות, אם זה צינורות נוזלים או צינורות שמובילים דברים אחרים. יש המון ידע מקצועי על הדברים האלה, פחות רגולציה. רגולציה במקור היא סוג של כללי משחק. כמו שבכדורגל או בכדורסל או בענף ספורט יש כללים, אלה תחומי המגרש, זה מה שמותר, זה מה אסור, מותר להחזיק את הערב ככה, אסור להחזיק ככה, זה איפון, זה. אותו דבר רגולציה. רגולציה היא שפה, היא מגדירה כללי משחק, היא גם מגדירה מה מותר ומה קורה כשלא עושים מה מותר. זאת אומרת, יש שם את המקלות, יש שם את הגזרים, אבל הם לא נכנסים לרמה של, פעמים רבות, לרמה של טכנולוגיות.
כלומר, אם אתה מעביר חומרים בצינורות, הרגולציה תגיד לך ממה הצינור אמור להיות עשוי, כדי שלא יסכן את המוצר. היא אומרת לך מה מותר להיכנס, מה מותר שהצינור, לצורך העניין, מה המוצר שלך צריך להכיל כחומר גלם, מותר לו להכיל, ומה התכונות הרבה פעמים שצריכות להיות לו כשהוא יוצא. וגם זה תלוי באתה מגדיר את המוצר שלך. אם השאלה של דבר זה תערובת אבקות, ש-end of way תהיה איזושהי תבליעה של food supplement, אז יש לה רגולציה מסוימת. אם מה שיצא לך משם זה משהו שהוא דמוי המבורגר, עשוי חלבון נבטים, אז הרגולציה תהיה אחרת. יש רגולציות ספציפיות למזונות, האלה שמוגדרים בקטגוריות, ויש מוצרים ללא רגולציות. אחד האתגרים, יש שרואים בהם קשיים, אני אמרתי לכם, אני יצור מוזר, אני אוהב רגולציה, אז מבחינתי זה מאתגר, ה-50 Shades of Grey. הרבה דברים שאתם עושים או אתם תעשו, הם באמצע. הם לא כאלה של שחור לבן. אין עבורם רגולציה. הרבה מהדברים שאתם עושים, מבינים את הרגולציה. הרגולציה הרבה פעמים פאזה אחורה. ולכן אנחנו צריכים איכשהו, וזה האתגר, להשתמש בכלי רגולציה קיימים, כדי לטפל בדברים חדשניים. זה לא טריוויאלי. וזה אחת השיחות, אגב, גם עם רגולטורים, גם בישראל שאנחנו מנהלים, ושמתנהלים גם בעולם, איך מעריכים חדשנות, בכלים שלפעמים כהים של רגולציות קיימות, כי המוצר שלכם לא קיים עדיין, אז איך אפשר? ולכן זה הולך הרבה פעמים לסייפטי, ולא לדברים אחרים. תודה רבה. יופי, אז שאלה אחרונה, ואנחנו, אני חושבת, נתכנס ככה לסיום. האם יש אפשרות לבדוק מול הרשות, האם המוצר עונה להגדרות מזון חדש? בטח. אחד הדברים שקיימים, ואמרתי את זה, אני חושב, בהקשר של אירופה, אבל הוא קיים אצל כל הרגולטורים. בארצות הברית זה נקרא pre-ruling, אפשר ממש לתאם פגישה עם ה-FDA, ממש פיזית, לא בימים אלה. אלא אם כן אתם טראמפ, ואת לא צריך מסכה וכלום, ואין בעיה, אבל אם לא, אז אני מניח שאחרת. אבל פוסט COVID-19, אני מניח שהם התחדשו פגישות פנים אל פנים. ממה שאני מבין, חבר'ה, בסך הכל, חבר'ה נחמדים, שמחים לעזור, ונותנים תשובות. הרבה פעמים תשובות שאפשר לקבל בחדר, בישיבה, לא תקבלו לעולם בכתב. לא פה, לא בארצות הברית ולא באירופה. אז pre-ruling בארצות הברית, באירופה, כמו שאמרתי לכם, יש פשוט תהליך ממש מובנה, טופסולוגיות ועניינים, להתייעץ עם המדינה הספציפית, או עם המטה בבריסל, אותו דבר בישראל, מטה שירות המזון ברחוב 4, דוקטור זיווה, חממה אלישיב, אישה מאוד נחמדה, אפשר לקבוע את הפגישה ולהגיד לה, תקשיבי, זה הרעיון שלי, זה מה שיש לי, זה מה שאין לי, האם אני שם? עדיף לבוא יותר מוכנים, תמיד, אבל אם אתם לא רוצים להשקיע ואתם רק רוצים לגרד את השטח, אז אתם יכולים לפנות ולשאול, לא תמיד יהיו תשובות, כי שוב, אתם צריכים לבוא מוכנים, אבל בגדול הרגולטורים שמחים לעזור. עוד משהו, משה? מבחינת שאלות כרגע לא, אנחנו כמובן זמינים בכל מדיה אפשרית לקבל שאלות נוספות במידה ועולות. אני חושבת שנגיד עוד פעם תודה רבה לניצן ולעידן על הארגון של הוובינר. ניצן, את תרצי לסכם? רק להגיד תודה, שאני בטוחה שכל השותפים פה החכימו ולמדו דברים חדשים, ואני בטוחה שעוד יהיו שאלות בהמשך שבטח נעביר אותן. שאלו פה על ההקלטה, אז אנחנו נחזיר תשובה ונבדוק את הדברים, ואנחנו בטוחים שכבר למדתם, ויש פה את הפרטי התקשרות של שניכם, אז אנחנו מודים. רוברט, תודה רבה באמת על הכל, וגם על השיתוף פעולה לאורך הדרך עם האקסלרטור. עידן? כן, רק רציתי להוסיף. קודם כל תודה לקהיליית הפודטק שארגנה לנו פה את הקהל הרחב, שהוא חלק מהאקוסיסטם שלנו, והוא מאוד מאוד נותן לנו להרגיש טוב. ותודה לכל היזמים, גם של המחזור הנוכחי וגם של המחזור הקודם שהצטרפו אלינו. אני לא יכול להדגיש יותר את הסוף של ההרצאה שלך, ומי שלא שמע, אני בטוח שישמע את זה עוד הרבה פעמים.
הדרמה היא ברגע שרגולציה תוקעת אותך באיזשהו שלב, אתה לא יכול להתקדם, ואז נגמר לך הכסף, כי כל יום עולה כסף למי שלא חי את עולם הסטארט-אפ מספיק. אז אני חושב שזה הטייק-אווי הכי חשוב שצריך לקחת לאנשים שנמצאים עכשיו בשלבים של סטארט-אפ לתרום רגולציה, ועם זה ללכת הביתה, וכמובן לחזור אלינו, כל החבר'ה של האקסלרטור, אנחנו נחבר אתכם למשה, לרוברט, ותתייעצו, תבינו איפה הנקודות הקריטיות ועל מה צריך לשים לב. זאת הדרמה שלכם בתהליך, אחת מהן, אבל היא דרמה אמיתית, כי לפעמים אתם לא מבינים למה, אבל אתם לא יכולים לזוז, כי אתם יושבים ומחכים לאיזה רגולטור מעצבן באיזושהי מדינה שלא זז. אז שמעתם פה את הטיימסקייל, הם ארוכים מאוד, נושא, כמו שאמרתי, דרמטי להצלחת התחלת מחירות, אז זה המסר הכי חשוב שלי יש להעביר לכם, שתיקחו מכאן, ומאחל לכולנו בהצלחה. ותודה, המון המון תודה, משה ורוברט. תודה רבה. בכיף. כמובן גם לניסן ולהראל מרגלית, שלא ציינתי אותם הרגע, אבל... ניסן איתנו. בשיתוף הכללי. קהילת הפודטק שותפה לאקסלרטור ובכלל הפעילות פה באזור הגליל, כמובן. אני רואה שמישהי שאלה רק לגבי לינקים. אין בעיה, גם לגבי הקלטה מבחינתי, כן, וגם לגבי לינקים אין בעיה. תוכלו לקבל מבחינתי עוד פעם, תעשו את החשבים, את ההקלטה, ולגבי לינקים גם אין בעיה, אם יש משהו שאתם רוצים, שוק יד מסוים שמעניין אתכם. יש גם מאמר בנושא שמופיע אצלנו באתר, אז לגמרי אפשר להיכנס גם משם, הלינקים כבר שם. כן, אפשר יופי, אז נהדר, לא זכרתי, תודה משה. אז אפשר גם לקבל את הלינק למאמר הזה, שדי מסכם את ההרצאה הזאת, כולל לינקים. ואם יש עוד דברים שהם רק ברמה של לינקים, נשמח כמובן לסדר. תודה רבה לכולם. תודה, להתראות. המשך יום נעים, תודה.